השנה היא 2018. רבבות פלסטינים פוקדים בקביעות את הגבול שבין ישראל לרצועת עזה, מפגינים באלימות מול כוחות הביטחון הישראליים, ואף מאיימים בפריצת גדר המערכת. סדרת העימותים נמשכה כ3 שנים, ונחשבת לאחד האירועים המשמעותיים ביותר שהתרחשו ברצועה בתקופה האחרונה. בצה"ל עלה הצורך לפתרון מהיר לפיזור ההפגנות על הגדר. הדרגים הגבוהים פנו לאחת היחידות הוותיקות ביותר בצה"ל, יחידת יפתח. ביחידה הצליחו לייצר רחפן ראשון מסוגו, הקרוי ים של דמעות, ומאז רק הוסיפו לגדול ולהתפתח. יפתח היא יחידה מולטי-הנדסית, טכנולוגית. ייצרנו פתרון של הטלת גז מדמיע של 12 רימוני גז מדמיע, וזה היה אחד המרכיבים המשמעותיים בעצירת המפגינים בדרך לגדר. בעזרת מדפסות מתקדמות, לייזר ואפילו בינה מלאכותית, ביפתח מייצרים פתרונות טכנולוגיים לכל בעיה מבצעית העולה מהשטח, במחשבה על שדה הקרב בו מתפתח תחום הרחפנים בקצב מהיר, ואף לפעולות של יחידות ספציפיות המתרחשות בטווח קצר ממועד הבקשה. אנחנו מייצרים פתרונות שבתור התחלה הם פתרונות בוטיק, הן מתאימות למבצע אחד, ללוחם מסוים, ליחידה מסוימת. בהמשך אנחנו כן מסתכלים על זה כאבן בניין שאפשר להתאים אותה לתפוצה רחבה יותר. כמו למשל רחפן הקרנף, רחפן מתקדם המאפשר ירי מהאוויר של רימונים, כולל רימוני רסס קטלניים, שבכלל נולד כפתרון לצורך של היחידה הרב-מימדית. הבאנו 2 פתרונות, אחד מבוסס על מטול 40 מילימטר והשני על נגב, והמשכנו בעצם עם המטול. היום הוא כבר מאוד אלגנטי, מבוסס על מדפסת תלת מימד. כרגע מי שמוכשר עליו זה היחידה הרב-מימדית. אנחנו רואים שזה מאוד רלוונטי למתארים מסוימים ביהודה ושומרון. השנה אנחנו נראה לא מעט קרנפים בשטח. אני מניח שגם לא נשמע על כל מה שהקרנפים האלה יעשו. פיתוח דגל נוסף של היחידה דווקא אינו קשור לרחפנים או לעולמות התקיפה. מדובר במוצר הנדסי, לא יוצרים פיתוחים חדשניים בימים אלו, הזיקית. זיקית זה בעצם רעיון של מחלקת המל"ח בזרוע היבשה. הם בעצם הגיעו לפה וביקשו מאיתנו לעשות מטען רב-תכליתי, לעשות סוג של גם כן הדפסה של מנגנון בתלת מימד, ולהפוך את הדבר הזה לאיזושהי מסגרת שיודעת לפרוץ גם דלתות ועוד קירות בלוקים. יחידת יפתח, כשמה כן היא, פותחת אפשרויות בלתי נתפסות עבור כלל הגורמים המבצעיים בצה"ל, המשפרות את איכות שדה הקרב המודרני, בו רחפנים, מל"טים מתאבדים ואף כטמ"מים מסוגלים להכריע מערכה. ב3, 4, 5 שנים הקרובות אנחנו נהיה בעולם התוכן הזה של המתעדים, המטענים היהודיים, התוקפים. בוודאי ובוודאי ניכנס לכל עולמות ה-AI, אנחנו כבר בפנים, אבל זה משהו שילך ויתפח ויגדל. שמעתם נכון, גם בצה"ל לא נשארים אדישים למהפכת הבינה המלאכותית שפלשה אל חיינו בסערה בתקופה האחרונה. לא, ביחידת יפתח לא משתמשים בצ'אט GPT שמשגע את כולנו, אלא בטכנולוגיות אחרות, מתקדמות וייחודיות. עבורם זהו רק קצה הקרחון, ומפה גם השמיים הם לא הגבול. כדי להוציא מבצע, צה"ל מאוד מוגבל בנזק האגבי שהוא רוצה לייצר, עם 0 נזק אגבי לאוכלוסיות ולתשתיות שהן לא מעורבות. ה-AI עוזר לנו לדייק הרבה יותר את כל האמל"ח שלנו, ובאמת יביא את זה שצה"ל יוכל להיות מאוד מדויק, מאוד כירורגי, לפגוע באמת באויב ולא במי שמסביב, ואני מאמין שאנחנו נראה את התוצאות של זה כבר בשנה הקרובה.